אהלן, קוראים לי גולי. נסעתי לכאן באוטובוס של מלא בפעילים מתל אביב כדי להגיע לאום אל-פחם למחות נגד אוזלת ידה של המשטרה. אבל כמו שבשבוע שעבר היא דיכאה את ההפגנה בכדורי גומי ובעלות, השבוע היא מדכאת אותה כשהיא חוסמת את הכניסה לעיר. אנחנו כבר למעלה משעה תקועים פה בכניסה לאום אל-פחם, אבל זה לא יעצור אותנו, וגם אם ייקח זמן, אנחנו נחושים להגיע ולהפגין ביחד, ערבים ויהודים. אהלן, קוראים לי גולי. נסעתי לכאן באוטובוס של מלא בפעילים מתל אביב כדי להגיע לאום אל-פחם למחות נגד אוזלת ידה של המשטרה. אבל כמו שבשבוע שעבר היא דיכאה את ההפגנה בכדורי גומי ובעלות, השבוע היא מדכאת אותה כשהיא חוסמת את הכניסה לעיר. אנחנו כבר למעלה משעה תקועים פה בכניסה לאום אל-פחם, אבל זה לא יעצור אותנו, וגם אם ייקח זמן, אנחנו נחושים להגיע ולהפגין ביחד, ערבים ויהודים.